פתאום גם אדם בבוקר הוא מרגיש כי הוא עם, הוא מתחיל ללכת, ולכל הנפגש בדרכו קורא הוא שלום. פתאום גם אדם בבוקר הוא מרגיש כי הוא עם, הוא מתחיל ללכת, ולכל הנפגש בדרכו קורא הוא שלום. מושתתה על יסודות החירות, הצדק, השלום, לאור חזונם של נביאי ישראל. פתאום קם אדם בבוקר, הוא מרגיש לי הוא עם, הוא מתחיל ללכת, ולכל הנפגש בדרכו קורא הוא שלום. מדינת ישראל תקיים שוויון זכויות חברתי ומדינת, כל האזרחים, תבטיח חופש דת, מצפון, לשון, חינוך, תרבות, בקיצור, חופש! פתאום גם אדם בבוקר הוא מרגיש לי הוא עם, הוא מתחיל ללכת, ובכל הנפגש ולכו קורא שלום. אנו מושיטים יד שלום ושכנות טובה לכל המדינות השכנות, שיתוף פעולה ועזרה הדדית עם העם העברי העצמאי בארצו. זה מה שנקרא